שלום, ושמחה שהצטרפתם אליי למצגת שעוסקת בנושא שיפור הראייה ובריאות העין. רק אני אשמח לשמוע ששומעים והכל בסדר. אז ככה, מה אנחנו הולכים לדבר היום? היום אנחנו נדבר על בעיות שכיחות בתחום הראייה. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשפר. אנחנו נדבר גם על קצת על מבנה העין. אנחנו נדבר על איזה דברים אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע בעיות קשות יותר בראייה. אנחנו נדבר על תזונה בבריאות העין, ובעיקר על אנטי-אוקסידנטים ועל אומגה 3. ובואו נתחיל. אז קודם כל, לפני שאני מתחילה להיכנס לחומר, אני רוצה לספר לכם מי אני, למי שלא מכיר. שמי גרינברג דורית, אני ביולוגית במקצוע. בשנת 1998 הקמתי את MDS Farm, שזה חברה שמביאה פתרונות רפואיים לא תרופתיים, בייחוד מהעולם הטכנולוגי. אנחנו יותר מדברים על מכשירים שהם יכולים להוות חלופה לתרופות כדי לשפר את איכות החיים שלנו. ובשנת 2005 הקמתי את בריאות אונליין, שזה מרכז מידע לפתרונות רפואיים לא תרופתיים. אני עוסקת בנושאי כאבים, חרדה, לחץ דם, סוכרת, מגוון רחב של בעיות נשיות, אסתטיקה, בריאות האור, רפואה מונעת ועוד. אז בואו נתחיל לגבי הראייה. עכשיו, אם אנחנו מדברים על מבנה העין, אז בסך הכל אנחנו לא רוצים עכשיו להתחיל לספר על כל חלק וחלק. אני רוצה רק שתכירו שני חלקים. אחד, את עדשת העין, שיש לה משמעות מאוד חשובה בראייה, ואת הרשתית. ליתר דיוק, אנחנו נדבר על המקולה, שזה אזור ברשתית, שהתפקיד שלו הוא לקלוט את האור שמגיע מהעצם שאותו אנחנו רוצים לראות. אז אם אנחנו נסתכל על התמונה למעלה, אנחנו רואים את עדשת העין, ואנחנו רואים שמסביבה יש לנו שרירים. עכשיו, השרירים האלה שנמצאים סביב העין, הם שרירים שלמעשה מתפקדים כמו במצלמה שאנחנו עושים זום, ואנחנו רוצים להתפקס על איזשהו משהו מסוים, אז אנחנו לפעמים מרחיקים את העדשה ומקרבים את העדשה, ואז בסופו של דבר, עד שאנחנו מגיעים בדיוק לספוט הנכון, שזה המקום שאנחנו רואים מצוין. זה בדיוק מה שעושים השרירים של עדשת העין. אבל חשוב לזכור, אתם יכולים לראות בציור, בתמונה למטה, עצם, סתם לקחנו גזר לדוגמה, ואנחנו רואים שקרני האור נכנסים דרך העדשה ובאיזשהו מקום מתחברים, והמקום הזה שהם מתחברים זה בדיוק המאקולה. עכשיו חשוב שנבין שכמו שרירים אחרים של הגוף, גם השרירים של העין צריכים סוג של טיפול נכון. ומסתבר שכשאנחנו מסתכלים קרוב, וזה מה שאנחנו עושים לאחרונה, בשנים האחרונות, מאז שיש לנו את המסכים ואת הטלפונים והמחשבים
ואפילו קריאת ספר זה הרבה דברים אנחנו עושים מרחוק, מקרוב, אז מה שקורה כשאנחנו מסתכלים מקרוב, השרירים שלנו מתכווצים, אוקיי? כדי לתת לנו תמונה טובה של עצם מקרוב. וכשאנחנו רוצים לראות מרחוק, אז השרירים שלנו נרפים, כי גוף האדם, בוא נגיד מההתחלה, לא כל כך היה בנוי לראות מאוד מקרוב, אלא יותר לראות מרחוק. תחשבו על האדם לפני כמה שנים, לפני עידן המסכים, רוב הראייה שלו הייתה מרחוק. ורק בשנים האחרונות, בעשורים האחרונים, ממש רוב הראייה היא דווקא מקרוב. אז תחשבו שכל הזמן אנחנו הולכים עם שרירים מקובצים. ואחת הבעיות שלנו הגדולות בראייה היא שכל הזמן השרירים שלנו מקובצים. אני רוצה קודם כל להתחיל בבעיות הראייה הכי נפוצות, ושהן באמת תלויות בתפקוד של השרירים של העדשה. אז אם אנחנו רואים מצד שמאל, אז יש לנו ראייה תקינה. האור נכנס דרך העדשה, הוא פוגע ברשתית, או במקום הזה שהקרניים נפגשות, זה מקום שנקרא מקולה, הוא נמצא ברשתית, ומצוין, רואים 6-6, זה המצב התקין. עכשיו, מה זה קוצר ראייה? קוצר ראייה זה שהפגישה של הקרניים, הם לא מגיע למקולה, לרשתית, אלא הפגישה שלהם נוצרת לפני. החיבור או המפגש נוצר לפני שזה מגיע לרשתית, ואז אין פענוח טוב ולא רואים טוב מרחוק. המצב הזה נקרא קוצר ראייה ולא רואים טוב מרחוק. עכשיו, הדבר השני זה כאלה שיש להם רוחק ראייה, שהם לא רואים טוב מקרוב. עכשיו, מה זה? זה, תשימו לב, המפגש בין הקרניים קורה אחרי המקולה, אחרי האזור של הרשתית, וגם זה גורם לבעיה בראייה, רק הפעם הראייה היא לא טובה מקרוב. עכשיו, מה עושה הרפואה המודרנית? אומרת, אם יש לנו בעיה, בואו ניקח עדשה. אנחנו יודעים שעדשות יכולות לשנות את המיקוד של הקרן. בואו ניקח עדשה ונגרום לקרניים להיפגש במקום הנכון, במקולה. אוקיי, אז מצד ימין אנחנו רואים מצב של עין ששמו עדשה והקרן מגיעה כאמור למקולה, למקום הנכון. עכשיו, צריך לקחת בחשבון הרבה פעמים כשעושים משקפיים, אז האופטימטריסטים כל כך רוצים שתראו טוב, אז הרבה פעמים הקרניים נפגשות טיפונת אחרי המקולה, ואז אנחנו לאט לאט מגדילים את המספר. זו תופעה שקורית הרבה לאנשים שהם משתמשים במשקפיים, ומה שקורה למעשה המשקף, הוא מקבע לנו את הבעיה. זאת אומרת, הוא לא פותר, אנחנו באמת רואים יותר טוב, אבל כי קיבלנו את הבעיה ופשוט שמנו משהו שמשפר לנו את הראייה באותו טווח שחסר כדי להגיע לנקודה הנכונה במקולה, ואז אנחנו רואים מצוין, אבל אנחנו מאבדים את הרגישות הזאת ואת הגמישות הזאת של השרירים.
אז מן הסתם, הדבר הנכון לעשות הוא באמת לחזק את השרירים. עכשיו, אני רוצה לתת דוגמה. אם אנחנו נניח עובדים בחדר כושר, השרירים של היד או השרירים של העין, מבחינה פיזיולוגית זה אותו דבר. בואו ניקח דוגמה, שאנחנו לוקחים משקולת, ואנחנו במשך שעתיים וחצי עושים תרגילים, אוקיי? שעתיים וחצי עושים תרגילים או פחות, לא משנה, והרבה זמן, ולא מורידים את המשקולת מהיד. בסופו של דבר, היד מתעייפת, מתאמצת ומאוד קשה לנו, אוקיי? אבל תחשבו, משהו אחר, אם אנחנו עושים תרגיל, עושים כמה תרגילים, ואחר כך נותנים ליד לנוח, והשריר נרפא, ואחר כך עושים עוד כמה תרגילים, ואחר כך השריר שמים, מורידים את היד, והשרירים רפים. במצב הזה לא יהיה נזק לשריר, בעוד במצב הראשון שאנחנו לא מורידים ומתאמצים יתר על המידה, יש מצב שיהיה נזק לשריר. אז זה בדיוק מה שקורה לנו בראייה. כשאנחנו מסתכלים כל הזמן לקרוב, אנחנו למעשה גורמים לשרירים שלנו להיות כל הזמן מקובצים. כל הזמן בקיבוץ, בקיבוץ יתר. עכשיו, מסתבר שאם אנחנו הם מקובצים במשך שעתיים וחצי, בלי שאנחנו נותנים להם קצת לראות לרחוק, אז אנחנו למעשה גורמים לזה שהשרירים נתפסים. אז לכן הטיפ הראשון והכי הכי הכי חשוב שאתם יכולים לקבל מההרצאה הזאת, זה להסתכל לרחוק. כשאנחנו נסתכל לרחוק, השרירי העין יהיו רפואיים, וזה המצב הנורמלי, הנכון, התקין של הגוף. עכשיו, אבל אין מה לעשות, אנחנו כן צריכים לראות מסכים, אז לכן הדבר הכי חשוב זה לזכור, להכניס לנו בהרגל, שאנחנו צריכים לראות, כי כשאנחנו עובדים עם מסכים או קוראים או משהו, מדי פעם להרים את הראש, להסתכל כמה שיותר רחוק, ולתת קצת מנוחה אל השרירים של העין. ואז אנחנו נמנע נזקים לשריר. עכשיו, אם כבר יש נזקים, והראייה היא לא חדה, אז כן, אפשר באופן טבעי, ללא צורך במשקפיים, לחזק את השרירי עיניים. עכשיו, אני כבר יכולה להגיד לכם, גם שאני עברתי תהליך, הייתי משקפיים 2.5, ועין שנייה 1.75, ועשיתי תהליך של באמת אימון, משהו כמו 3 חודשים, ולאט לאט המספר ירד, עד שאני כבר 1.5 שנה בערך, לא חובשת משקפיים, ומאוד מרוצה מהאפשרות לראות טוב ללא משקפיים. אז איך עושים את זה? היום אני נותנת לכם קצת טעימה מזה, וכמובן צריך לתרגל, וכמו שאתם מבינים, יש לנו שרירים, אנחנו פשוט צריכים לתרגל את השרירים שלנו. אז תרגיל אחד בסיסי ראשון, זה, אם אתם רוצים, אתם יכולים לרשום לכם, זה לקחת שני חפצים, אחד חפץ שהוא יותר קרוב, ואנחנו רואים אותו מדויק בקרוב, והשני חפץ יותר רחוק, ולעשות, להסתכל לסירוגין, פעם לחפץ הקרוב, לנשום 3 נשימות עמוקות, ואחר כך להסתכל לחפץ הרחוק, לנשום 3 נשימות, ולאט לאט הלוך חזור ככה 5 פעמים,
לעשות את זה 3 פעמים ביום, במשך עד 3 חודשים, אז אתם תראו שהעין לאט, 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 כאילו מצליחה להתפקס בצורה יותר טובה. יש, זה דוגמה לתרגיל אחד, יש עוד כמה תרגילים שאפשר לעשות. עכשיו, דבר נוסף, זה תהיו מודעים, כשאתם הולכים בחוץ לדוגמה, אל תלכו ולהסתכל על הרצפה, ושוב פעם להסתכל לקרוב. כשאתם בחוץ, תסתכלו, תלכו, תתרגלו ללכת כשאתם מסתכלים ישר לכיוון ההליכה שלכם, ולא למטה, למדרכה או לאדמה. דבר נוסף, זה רצוי בבוקר, כשאתם קמים, פותחים את החלון, או מי שיש לו מרפסת, הולך למרפסת, להסתכל קצת רחוק כשיש שמש, והשמש נכנסת לנו לעיניים, ואנחנו יכולים להסתכל קצת יותר רחוק, על מנת להרפות אחרי השינה את העין, ולהרגיע. זה פעילות שהיא מאוד ברוכה, כל פעם שאתם יכולים לעשות את זה, בתחילת היום, אחר כך בהמשך היום, כמה שיותר לפתוח חלון, להסתכל רחוק, או בכלל לטייל בטבע, שזה הכי מומלץ. אז זה הטיפ הראשון, שהוא מאוד חשוב ומאוד מומלץ לעשות, ואתם תרגישו שיפור משמעותי בראייה. הדבר הבא, זה לא רק להדשה יש שרירים, גם לאישון שלנו, האישון זה העיגול שדרכו נכנס האור לתוך העין, הקרניים נכנסות, קרני האור. עכשיו, אם תסתכלו על תנועת האישון, הרבה פעמים תראו אותו פעם גדול מאוד, ופעם קטן. אז הסיבה היא כשהאור, שיש אור בסביבה, אז האישון נסגר כדי שהעין לא תסתנבר, וכשיש חושך, אז האישון נפתח כדי לקלוט כמה שיותר אור. אז זה דבר שהוא מצוין והוא חשוב לראייה שלנו. אז אני רוצה ללמד אתכם תרגיל גם איך לחזק את שרירי האישונים. אז איך אנחנו עושים את זה? זה אנחנו יכולים לעשות אך ורק כשיש לנו שמש. זה לא עובד טוב באור נאון או לדים או משהו כזה, שאנחנו נמצאים בשמש. אז תסתכלו לכיוון השמש, תעצמו את העין, את שני העיניים. עכשיו, כשאתם עוצמים את העיניים, אתם עדיין חשים דרך האף, אנחנו עדיין רואים את האור שנכנס. ואז כשהעין עצומה, כשהעיניים עצומות, לאט, לאט תפנו את הראש ימינה, ששם יש לנו פחות אור, ותחזירו חזרה למרכז, ותפנו את הראש שמאלה. אז כשאתם מפנים את הראש שמאלה, האישון מתכווץ, כאילו נפתח. כשאנחנו מחזירים למרכז, הוא מתכווץ. כשאנחנו הולכים ימינה, הוא נפתח. וככה לאט לאט מתרגלים, עושים 3-4 חזרות כאלה, לאט לאט, לא עושים את זה במהירות, אלא לאט לאט, וזה עוזר לנו לאמן את שרירי האישון. עכשיו, עוד דבר נחמד, זה שיכול לעזור לנו לשפר את ראייה, בייחוד את ראיית הלילה, זה לעשות תרגיל כזה, להיכנס לחדר חשוך לחלוטין, וחמש דקות הראשונות אתם לא רואים שום דבר, אבל לאט לאט תשימו לב שהעין מתרגלת והיא מתחילה לראות, ובין אם נשארים בחדר החשוך הזה שלא רואים כביכול כלום,
בהתחלה. ושהייה של בין 20 ל-30 דקות גורמת לנו פתאום להתחיל לראות דברים גם בחושך. ומה זה עושה? מעבר לזה כמובן שהאישון מתרחב כדי לקלוט כמה שיותר אור, הרשתית, בגלל שאנחנו לא משתמשים בראיית לילה כל כך כמו שאבותינו היו משתמשים, כי תמיד יש, נכנסים למקום בלילה, אנחנו מדליקים אור, כל הזמן אנחנו עם אור בסופו של דבר, אז לרשתית יש יכולות שמתנוונו, יכולות לראות גם ברמת חושך יותר גדולה, אבל היכולות האלה התנוונו. אז התרגיל הזה מאפשר לנו לשפר את היכולות שהתנוונו בגלל שמחוסר שימוש, שלא השתמשנו בהן. אז זה תרגיל מספר 2 שאפשר לעשות, הוא תרגיל נהדר, והוא ישפר לכם את ראיית הלילה. כי הרבה פעמים אנשים רואים יותר טוב ביום, ואחר כך בלילה הם רואים פחות טוב. אז זה דבר שיכול לעזור למי שרואה טוב, לא רואה טוב, רואה פחות טוב בלילה, וכמובן שגם ויטמין A, או בטא קרוטני מגזר, גם משפר את ראיית הלילה, אבל זה אנחנו נדבר בהמשך המצגת. עכשיו, דבר נוסף שאני רוצה לספר, זה שכשאנחנו קמים מהשינה, לוקח לעין בערך 20 דקות כדי לחזור לעצמה. כי בזמן השינה, החומר הג'לי שנמצא בתוך העין מקבל את את הצורה שנוצרת בגלל השינה שאנחנו משנים על הצד, או לא בצורה רגילה שכשאנחנו במצב ערנות, ולכן ב-20 דקות הראשונות עדיף לא להסתכל בטלפון. כל המנהג הזה שאיך שאנחנו קמים להושיט את היד לטלפון ולהסתכל, להתחיל לקרוא את ההודעות, וזה תתרגלו שבחצי שעה הראשונה שאתם אחרי שהתעוררתם, אל תיגעו בטלפון. תתחילו להסתכל רק אחר כך. תנו לעין להירגע, לחזור לצורה הנכונה שלה, ולהיות שהשרירים יהיו רפואיים, ולהתחיל לכווץ אותם לפחות אחרי חצי שעה מרגע התעוררות. אם תעשו את הדברים האלה שדיברנו עד עכשיו, אין ספק שיהיה לכם שיפור בראייה וגם מניעה, זה עובד גם כמניעה, של בעיות ראייה בהמשך. עכשיו, תופעה נוספת שאני רוצה לדבר עליה, היא הצילינדר. עכשיו, היא פחות שכיחה, אבל עדיין היא די שכיחה. ומה זה צילינדר? זה שהקרנית, הקרנית זה החלק החיצוני של העין, לפני ההדשה, שכמו שאתם רואים כאן, מצד ימין יש לנו קרנית שהיא נורמלית, רגילה, עגולה, ומצד שמאל יש לנו קרנית שהיא קצת בצורה קצת אליפטית. עכשיו, מה זה עושה? צילינדר, רק כדי להסביר לכם מה רואים בצילינדר, אז זה כאילו לוקחים כוס מים, מי שיש לו צילינדר, אז מה שהוא רואה זה, יש, כאילו הוא רואה דרך כוס מים. זה ככה אפשר להסביר מה התחושה של מי שיש לו צילינדר. הוא רואה ולא חייב להיות פגיעה בראייה, אבל הראייה היא לא ממש ממש חדה, כי בדרך כלל יש במקום מוקד אחד, שזה על המקולה, כמו שדיברנו על הרשתית, אז יש בצילינדר יש שני מוקדים, כמו שאתם רואים פה. אז מה אנחנו עושים, למה זה נוצר,
ומה אנחנו יכולים לעשות. עכשיו, זה נוצר הרבה פעמים על ידי, בגלל שהסתכלנו, או שמישהו מסתכל כל הזמן לאותו צד, ולא מאזן את זה עם הצד השני. ואז השרירים יוצאים מסוג של איזון. ואיך אפשר לתקן את זה? פשוט, אנחנו צריכים להחזיר את האיזון לשרירים. ואז אנחנו עושים, כשאנחנו לדוגמה קוראים ספר, אז אנחנו נקרא ספר, אני יודעת מה, חצי שעה נסתכל, נחזיק אותו ביד ימין ונסתכל לכיוון ימין, ואחר כך נעבור להמשיך לקרוא בחצי שעה, נשים את הספר בצד שמאל, ונמשיך לקרוא אותו מצד שמאל. בצורה הזאת, היופי בעין, שהיא יודעת, ובכלל בגוף החכם שלנו, שהוא יודע לתקן את עצמו. אנחנו רק צריכים לעשות את הדברים הנכונים. לא צריך לעשות, להשתמש בעדשות או בדברים כאלה, אלא פשוט לתרגל ולפתור את לנסות לפתור את הבעיה בצורה טבעית. אז זה איך אפשר לטפל בצילינדר ולשפר לנו ככה שאנחנו נראה יותר, כאילו למי שיש, נראה בצורה יותר חדה, ונחזיר את מוקד הראייה לאותו, ישר למקולה ולא בשני מוקדים שונים. תופעה נוספת שהיא מאוד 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 שכיחה, בגלל יובש בעיניים, בגלל המסכים זה היובש בעיניים. מה שקורה כשאנחנו מסתכלים כל הזמן על אותו מקום, כי כשאנחנו מסתכלים על המסכים אנחנו לא מזיזים כמעט את העין מאיזה טווח מסוים, אנחנו מסתכלים כל הזמן על אותו מקום. ואז למעשה אין תנועה של העין וזרימת הדם היא לקויה לעין. למה? תחשבו, כשאנחנו, ניתן דוגמה גם, כמו שנתתי את הדוגמה של המשקולת, אז ניתן דוגמה שהם אנשים שהם יושבים כל הזמן נכים, או מישהו שהוא יושב, או יושבים לא רק נכים, היום אנחנו גם, יש לנו אורח חיים ישבני להרבה אנשים, אז אם אנחנו יושבים כל הזמן, הזרימת דם שלנו, לדוגמה לרגליים, היא פחות טובה, ואז אנחנו מתחילים להיות בעיות שנובעות מזרימת דם לקויה לרגל, בגלל שאנחנו לא מזיזים את הרגל, אותו דבר עם העין. אם אנחנו לא מזיזים, אנחנו מסתכלים כל הזמן על מסכים ולא מזיזים את העיניים, אז מה שקורה זה שזרימת הדם היא הופכת להיות לקויה בעיניים, ואז אם יש לנו פחות דם, יש לנו פחות חמצן, יש לנו פחות דמעות שמיוצרות, ואז נוצר לנו יובש בעין. אז זה קודם כל אפשר למנוע, כי כן, כמו שאמרתי כל פעם, אתם עובדים עם המחשב, אתם כל פעם תעלו את העין לזמן מסוים, תסתכלו קצת יותר רחוק, ואחר כך תחזרו. פשוט שיהיה לכם הרגל לזכור ב-back of your mind, מדי פעם להסתכל רחוק, ואחר כך לחזור חזרה לעבודה. אז זה מבחינת היובש, אז מה אפשר לעשות? אחד הדברים שאפשר לעשות זה לעשות עיסוי. אנחנו צריכים להזרים דם יותר טוב לעיניים, אז העיסוי אנחנו עושים אותו בדרך כלל בתפיחה. אפשר לשבת כאילו עם להשין את הראש אחורה, להירגע, לנוח ולתפוח קלות סביב עצמות העין כדי לשפר את הזרימה של הדם לעין. כמובן, לא, אם אתם רואים שהעין עייפה,
פשוט תפסיקו, כי יש הרבה, אני זוכרת שגם אני הייתי חוטה בזה, שאפילו שאני מרגישה שאני עייפה והעין אפילו צורבת שלי, אני לא מפסיקה להסתכל על המסך ולא עוזבת את זה, וזה משהו שלא כדאי לעשות. צריך כמה שיותר, כאילו אם אנחנו מרגישים כבר שהגזמנו, אז לעזוב. ולשים את הראש, לעשות קצת תפיחות, להזרים את הדם לאזור, ואז אנחנו, היובש ייפטר, תוך כדי גם לעשות גם מצמוצים, להזיז את הראש מצד לצד או בעיגולים, ולמצמץ, לאט לאט. לעשות מצמוצים, המצמוצים גורמים לדמעות, קצת להרטיב את העיניים, והבעיה של היובש נעלמת. עכשיו, עוד דבר זה שתדעו שאומגה 3, שגם אנחנו אחר כך נדבר על זה, נעשה מחקר והראה שאנשים שצורכים אומגה 3, לעומת אנשים שלא צורכים אומגה 3, האומגה 3 שומר לנו על העיניים, ובתכלס אנשים פחות נוטים ליובש בעיניים, גם אם הם עובדים במחשבים, במסכים. אז עכשיו, מה עושים? רוב האנשים עובדים עם, יש להם טיפות, מי שיש להם יובש בעיניים, כי זה מה שבדרך כלל ממליצים. אז אני מבקשת בעקבות ההרצאה הזאת, לא להוריד את הטיפות, אם אתם רגילים כל הזמן ללכת עם הטיפות, אבל אם כן אתם רוצים להוריד את זה, אז לעשות את זה בצורה הדרגתית, ומי שהיה לו 4 טיפות, ישתמש ב4 טיפות ליום, אז לרדת ל3, אחר כך, אחרי תקופה לרדת ל2, אחר כך לרדת ל1, לא לעשות בבת אחת ירידה, בבת אחת הגוף אוהב שגרה, הגוף אוהב שהדברים אותו דבר, ישתמשו בצורה... הגוף אוהב שגרה, ולכן אם אנחנו כן כבר היינו עם טיפות יובש בעיניים, קודם כל צריך לוודא שזה לא טיפות עם חומרים משמרים, אלא זה תחליף דמעות שהוא לא עם חומר משמר בפנים, וכן להוריד לאט לאט, בהדרגה. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על תזונה ובריאות העין. אז מסתבר שיש שתי קבוצות שכמו שהן חשובות מאוד מאוד לבריאות של הגוף שלנו, הן חשובות מאוד מאוד לבריאות של העיניים גם. עכשיו, יש לנו אנטי-אוקסידנטים שהם נלחמים ברדיקלים החופשיים, שגורמים לנו נזק בגוף מכל הסיבות, שאמרנו בלא מעט הרצאות שעשינו כאן, שהאנטי-אוקסידנטים הם החיילים שנלחמים נגד הדברים, נגד הרדיקלים החופשיים, שהם למעשה גורמים לנו נזק לגוף, בין אם זה כתוצאה מקרינה, בין אם זה כתוצאה ממזון מעובד ולא טוב, בין אם זה תוצאה של זיהום אוויר, או whatever הבעיה שממנה נוצר רדיקלים חופשיים, אז האנטי-אוקסידנטים יודעים איך לנטרל את הפעולה הלא טובה של הרדיקלים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על העין, אז יש לנו שני אנטי-אוקסידנטים שהם מאוד מאוד חשובים לנו. זה לוטאין וזיקסנטין, ששניהם פועלים ביחד. הם נמצאים בירקות ירוקים, בדרך כלל, אמנם הלוטאין נחשב כאילו פיגמנט כתום, אבל והוא נמצא
ירקות כתומים בעיקר, אבל הכמות היותר גדולה שלו היא דווקא בירקות ירוקים. אז אנטי-אוקסידנטים מאוד חשובים לבריאות העין, ובייחוד לנושא שהוא מניעתי. קודם כל, גלאוקמה, הנושא של לחץ תוך עיני, ידוע שאנטי-אוקסידנטים הלוטאים והזיקסטין, אני לעולם לא אגיד את זה כמו צריך, הם שני אנטי-אוקסידנטים שעוזרים במניעת גלאוקמה, לחץ תוך עיני, גם נושא של ניוון מקולרי, שזה אחת הבעיות של הזקנה, של הזדקנות העין, שזה המקולה, כמו שאמרנו, זה המקום ברשתית שהקרניים שם נפגשות. אז יש שני סוגי ניוון מקולרי, יבש ורטוב. אז בשניהם, כי אם אנחנו רוצים למנוע, אז כמובן אנטי-אוקסידנטים בהחלט עוזרים במניעת ניוון מקולרי, שזה מחלה שבסופו של דבר מביאה אותנו לחוסר ראייה. דבר נוסף זה הרטינופתיה, שמי שיש לו סכרת בטח שמע את המושג הזה, זה מצב, כאילו קוראים לזה סכרת בעין, זאת אומרת, זה בדרך כלל בא מבעיה של סכרת, פגיעה בכלי דם הקטנים של העין כתוצאה מסכרת. אז שתדעו שגם במקרים האלה שיש סכרת, מאוד מאוד חשוב על לשמור על בריאות העין, ואנטי-אוקסידנטים, הלוטאין והזיקסנטין, הם בהחלט יכולים לשמור גם מפני נוירופתיה של העין. כמובן שזה בא גם עם שמירה על רמת גלוקוז בדם מאוזנת, כן? עכשיו, הדבר הנוסף זה קטרקט. קטרקט זה גם תופעה שבדרך כלל של אנשים שהם יותר מתבגרים, מזדקנים, אז גם קטרקט, אם אנחנו אוכלים תזונה נכונה שהיא עשירה באנטי-אוקסידנטים, אז בייחוד גם ויטמין A, ויטמין E, סלניום, כל מיני שורה של ויטמינים שהם חשובים מאוד לבריאות העין, סליחה, ולכן חשוב להקפיד, כן, על תזונה טובה, גם כדי לשמר את בריאות העין שלנו. עכשיו, אומגה 3, גם, כמו שאמרתי, הוא חשוב באופן כללי לבריאות הגוף שלנו. אנחנו ביום רביעי, אנחנו ניתן הרצאה שתדבר גם על האנטי-אוקסידנטים וגם על האומגה 3 או אומגה בלנד שיש בה גם אומגה 3, ונדבר למה זה חשוב בין היתר גם לבריאות העין. אז טיפול באומגה 3 עוזר גם למניעת עיניים יבשות. אז אם אנחנו רוצים לשמר את התפקוד של אחד מהאיברים הכי חשובים, אז כן צריך חשוב לתת גם את התזונה הנכונה. אז שילוב של לעשות את התרגילים שצריך לעשות כדי לשמור על הגמישות של השרירים שנמצאים לנו בעין, בין אם זה שרירים שמחזיקים את העדשה, שעוזרים לפיקוס הראייה, בין אם זה שרירים של האישון, וגם לדעת לעשות תרגילי עין מוח, מה שנקרא, כדי לשפר את הניתוח של מה שאנחנו רואים על ידי המוח.
אני לא יכולה את כל התורה על רגל אחת, על שעה של הרצאה, אבל יש גם אפשרות גם לעבוד על המוח כדי לשפר את הראייה. אז בכל אופן שילוב של עבודה עם השרירים, אנטי-אוקסידנטים, אומגה 3, הוא יכול לשפר בצורה משמעותית את את הראייה ולהגן על מפני בעיות שיווצרו, פעולה מונעת. עכשיו אני רוצה להציג את הנבחרת של ג'וס פלאס, שהיא קפסולות של ירקות, פירות ואומגה בלנד, שמכילים למעשה את כל מה שאני דיברתי היום בהרצאה הזאת, ועוד כמובן, כדי לשפר את הבריאות הטובה של כל הגוף. יש פה 30 סוגים שונים של ירקות ופירות, שהם באים בצורה טבעית, ללא ריסוסים, ומי שרוצה יצטרף ביום רביעי, אני אתן הרצאה יותר מעמיקה על החומרים האלה, על זה לא תוספת תזונה, זה מזון, כדי שבאמת לגוף שלנו יהיה כמות מספקת של ויטמינים ומינרלים, כדי גם להגן לבריאות טובה יותר, גם לפתור בעיות רפואיות, כי הרבה פעמים בעיות רפואיות נוצרות מחוסר מרכיבי תזונה, חוסר ויטמינים, חוסר מינרלים, או מוצרים כמו אומגה. אז אני מקווה שהצלחתי לעזור לכם ולפתוח את המחשבה לכן לעשות אפשר לטפל ולעזר בדרך טבעית לשפר את הראייה, עד כדי אפילו להוריד מי שרוצה, גם יכול לעשות עבודה כדי להוריד משקפיים או למנוע עלייה במספר. זהו, אז אנחנו נענה לכם על השאלות, רק אני אסגור את ההקלטה.